חוקי לוגריתמים 1 ו-2, אנחנו מתחילים עם החוקים של הלוגריתמים. יש לנו בסך הכל 8 חוקים, 6 מתוכם בדף הנוסחאות, ונתחיל עם הראשון שלא בדף הנוסחאות, אבל הוא מאוד חשוב לאלגברה שאנחנו נעשה. אז עבור A, B, C ו-D גדולים מ-0 ו-A ו-B שונים מ-1, אם C שווה ל-D, אז לוג על בסיס A של C שווה ללוג על בסיס A של D. אז בואו נראה איך נוכיח את זה, ואני מתחיל דווקא מהצד הימני. אז אנחנו נכתוב לוג על בסיס A, נגיד ששווה ל-X, נגיד שלוג על בסיס A של D שווה ל-Y, ואנחנו לא יודעים שהם שווים, לא יודעים על זה כלום. ואז נעבור להגדרה של הלוג. אז אנחנו יודעים שאם לוג על בסיס A של C שווה ל-X, זה אומר ש-A בחזקת X שווה ל-C, ובאותה דרך A בחזקת Y שווה ל-D. אבל נתון לנו פה ש-C שווה ל-D. כלומר, אנחנו מקבלים ש-A בחזקת X שווה ל-A בחזקת Y. ועל פי מה שלמדנו בחזקות, אם A בחזקת X שווה ל-A בחזקת Y, אז הכלל אומר ש-X שווה ל-Y. אבל X שווה ללוג על בסיס A של C, ו-Y שווה לוג על בסיס A של D, ואנחנו רואים שהם שווים, ולכן הוכחנו את החוק או את הטענה הזאת. אז ולמה זה חשוב לנו? הסיבה היא כזאת, אם יש לנו משוואה, למשל אנחנו יודעים ש-X שווה ל-Y, אז מותר לנו, אם נרצה, כמו שאנחנו מעלים בריבוע, עושים שורש בשני אגפים, אפשר גם לעשות לוג בשני אגפים. כלומר, אם X שווה ל-Y, נעשה לוג על בסיס A של שני אגפים, אז אנחנו מקבלים שלוג על בסיס A של X שווה ללוג על בסיס A של Y, והרגע הוכחנו שהדבר הזה מותר והוא נכון. וסיימנו עם החוק הראשון עם החוק הראשון. אני עובר עכשיו לחוק השני, שהוא בדיוק ההפך. כלומר, אם אנחנו יודעים שלוג על בסיס A של C שווה ללוג על בסיס A של D, אז C שווה ל-D. אז בואו נראה. אז אנחנו יודעים, אם שני אלה שווים, אז אנחנו יודעים ולוג, למשל, לוג על בסיס A של C שווה ל-X, אז גם לוג על בסיס A של D גם שווה ל-X. כלומר, אנחנו יודעים ש-A בחזקת X שווה ל-C, ואנחנו יודעים פה ש-A בחזקת X שווה גם ל-D, ומכיוון ששני אלה שווים, אז אנחנו מקבלים ש-C שווה ל-D, והוכחנו את מה שרצינו להוכיח. וסיימנו.